אחת. רבנו היקר, מה נשמע? אהוב ליבנו, מה שלומך? הסתבך שאולי לבת המכיר את אלעזרי. אלעזרי? אלעזרי, אבא שלך, איזה יופי. איזה מתוקים. אחת, אחת, איי. אחת, אחת, איי, אחת. אחת, אחת, איי. בוא תיפרט שלי, אני אימפרקטיבי. רוצה לזוז. אחת, אחת, איי, סי, אחת. כן, זה נראה לי בסדר, יופי. מצוין. טוב, בעזר השם יתברך, בואי סגור אחד ואחד. פיג ודו ומעלתו, ידידיי, אהוביי ורעיי. היום, אני בדרך כלל שאני לוקח משה בן זכאי, אני משתדל מאוד שעד השיעור בבי עומר, ב-11 בלילה, לא יהיה לי שום דבר שנוכל להעריך בו, ישר כוח, תודה רבה, וואה. שנוכל להעריך, אבל היום יש איזה פנימייה של בנות, בבני ברק שמתחננו שאני אגיע בשעה 10, אז היום אנחנו נעשה את השיעור, כמו ששיעור רגיל צריך להיות, כן, שיעור רגיל, שעה, שעה ורבע, אז אחרי אנחנו נספיק, בדרך כלל מריחים יותר, לפי ההורות של העניינים, כן, אבל סייעת את השפעה, לפי הכוחות שלנו וכולם. טוב, ויתר יצחק להשם, לנוכח רבקה אשתו, כי הקראי, ויתר להשם, אתם יודעים, כולם רוצים חיזוקים, בתפילות, בניינים, אבל צריכים לדעת, שאדם רוצה לדעת איך להתפלל להשם יתברך ולייתר, יצחק, רק מקבל את התפילה. ויתר יצחק להשם, נוכח אשתו, כי הקראי, ויתר להשם, יעברוי, ריבונו של עולם, עוד לא התחיל. הולה, היא מתפללת 10 שנים, חבל הזמן, מתפללת ורוצה וכו', אבל יצחק, ויתר יצחק להשם, ויתר להשם. זה היה כאילו בצ'קצ'ק, שניות, רק יצחק פתח את הפה שלו, נגמר. יצחק ידוע, זוהר הקדוש אומר שיצחק היה עולה תמימה. להגיע לדרגה שעולה תמימה זה לא סתם, להגיע לדרגה אדירה שעולה תמימה, יצחק מקבל כוחות ופילי פלאים, עבודה, ויצחק מצליח. איך באמת עושים את זה? איך עושים את הדבר הזה? איך מצליחים להגיע לזה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כתוב בחז"ל, רש"י אומר, וידר לו השם, לא ולא לה. שאינה דומה תפילת צדיק בצדיק, לתפילת צדיק בנושה. ככה אומרת הגמרא. וככה מביא רש"י במקום, שלא דומה תפילת צדיק בצדיק, אם יש צדיק בצדיק, אחד שהוא גדול וענק וכולי, לא דומה תפילת צדיק בצדיק לתפילת. שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. כן, יש הבדל בין תפילה אחת של צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. צדיק בן צדיק זה זכות אבות, עניינים וכו', אתם יודעים, זכות אבות זה דבר שהוא גדול מאוד. יש בספר חסידים כתוב, זכות אבות זה כמו 0,0,0,0,0,0. זה זכות אבות. אם אתה אחד, מספיק שני אחד. מה אתה עובר להיות? מיליון, ביליארד, טריליארד, שניות. הזכות אבות זה 0,0, כאילו אתה מתחיל עם מלא אפסים. אם אתה כותב אחד, אתה נהיה מיליארדר וטריליונר, חבל על הזמן. ולמה זה? בגלל הזכות אבות שיש כוח אדיר ורב, כן, זה בא, אדם שענק בקדושה, חלץ של יצחק, היצחק התקבלה תפילתו, שאינה דומה תפילת צדיק בצדיק, תפילת צדיק בנשע, וגם פה יש שאלה, מכילה. נכון, אמת, זכות אבות, דבר גדול. אדם שזכה לזכות אבות, הקודש קודשים שהכל יניקה בטהרה, אומרים רב חיים מוכתר בן הדבורן, אחד מגדולי האדמו"רים, הוא יום אחד בקבלת קהל, הוא היה בא עם הבן שלו לעזור לאשתו, אז הוא היה לוקח את הבן לקבלת קהל. הבן הזה הגיע, נכנס לאבא אחרי קבלת קהל, הוא אומר לו, אבא, אני יודע את כל האלף בית. הוא אומר לו, צ'יביגי, איך אתה יודע את האלף בית? אתה ילד קטן, איך אתה יודע? אומר אבא, איזה מורה, איזה אחד בקבלת קהל, שהוא כנראה איזה מורה, והוא יש לו שיטה, למד את כל האלף בית בשעה אחת. ישבתי איתו בקבלת קהל את כל הלבית, ילד קטן. אמרו לו, בלי מי זה המורה הזה? אמר לו המורה, זה שנכנס. המורה הזה היה אחד שבדעת, אתה יודע, דעתי לפי דעתי, כי אתה יודע, מה שמתחשק לו, כן? צריכים להביא חברת ארכיאולוגיה ליצור את הכיפה שלו, אתה יודע, של איזה אחד ככה זה, צריכים להביא איזה חברה מיוחדת, ככה ליצור את הכיפה שלו. אמר, רגע, זה למטרה לבית? אמר לו, בלי, אני גוזר עליך, אתה לא רואה צורת עוד שנתיים, עד שאתה שורך את הכל. צורת עוד שנתיים אתה לא רואה עד שאתה שורך את הכל. רק אחרי שתשכח את הכל, רק אתה מדבר. אמר לו, אבא, מה הבעיה? אמר לו, תגיד, אתה רוצה להתחיל את האלף בית? את האלף בית בתומה? אמר לו, אבא, מה תומה? אמר לו, אלף בית, ילד שלומד אלף בית, צריך להתחיל בקדושה. לכן אתה עכשיו, אני גוזר עליך שנתיים, אתה לא רואה צורת עוד? אמרת, זה בגלל פלאים. גם חשוב, כמה חשוב שהרבה המלמד בתלמוד תורה, בפרט בכיתה א', יהיה איש צדיק. למה? זה תחילת היניקה של האבא. זה תחילת היניקה של הילד, שהילד גודל ונהיה בן אדם. לכן חשוב שהבן אדם שמלמד א' ב', הוא יהיה איש צדיק וקודש קודשים. זה בגלל פלאים. הרבה מצאנז אמר שמכל המורים שלו, הוא היה מכבד, פעם אחת הגיע לתי שלו, המורה שלו בכיתה א', הרבי מצאנז, המורה בכיתה א', הוא נעמד וכולי, אמרו לו כבוד רב, איזה כבוד עשתה לו. הוא אומר, זה המורה היחיד שאין לי מחלוקת עליו. למה? שאר המורים זה לימד חומה שהיה לו טעויות, הוא גדל, זה לימד מרה מלא טעויות. המורה היחיד שאין מה לחלוק עליו, א' זה א', ב' זה ב', אין מה לחלוק. זה המורה היחיד שלימדתי את כל האמת, לכן אני מחויב לו, תראה איזה קודש קודשים. זה הרבי מצאנז, לכן חשוב שהכל יהיה מההתחלה ועד הסוף, בקדושה וטהרה, שיתחיל כמו שצריך. זה זכות אבות. אבל עדיין יש פה שאלה גדולה. עדיין, בסדר, נכון, יש עניין שהכל יהיה בקדושה, שהכל יהיה בטהרה, זכות אבות וכולי, אמת. אבל הלו, מה, רבקה הייתה בעלת תשובה, והגמרא בעשרת ברכות, למדה לדומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד.
אמרנו שלא ידעו מה תפילת צדיק בן צדיק, תפילת צדיק בן רשע. סליחה, הפוך, עד רבה. הצדיק בן רשע, היא באה עכשיו מבית, אבא שלה עם הסמארטפון, ואמא שלה עם הנרגילות, ושתיהם ביחד אתם חסדים ככה, וזה ככה, עם כל מיני ערק וזה, ויושבים ככה, ומדברים, ומעבירים בוואטסאפ וכו'. והיא יושבת שם עם התהילים, קורא תהילים, קורא חומש קצת, קורא קצת דברי מוסר, כמה עניינים. תגיד לי, מה התפילה שלה לא יותר מתקבלת? הגמרא אומרת, מה שאמרתי, ברכות המדלת. במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים מורים לא יכולים לעמוד, זו שאלה גדולה. זה בקיצור שתי שאלות היום. שאלה ראשונה, כמו שאמרנו, שאלה ראשונה, מה העניין הגדול של ויאת עול השם בשניות? יצחק מתפלל בשניות, מקבל דעות, איך שיתפלל מיד מקבל את הישועה. שאלה שנייה, זה למה צדיק בן צדיק ולא ויתר לו ולא לה? למה שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע? טוב, רק תביא לי כיסא כזה יותר נוח לי. יפה, יפה, טוב, אדריכל. זהו, בלי להסתובב הרבה. יפה, יישר כוח, אזרחי ישראל, עכשיו אפשר להתחיל את הנאום. טוב, בקיצור, שלא יודעים מה תפילת צדיק בצדיק, תפילת צדיק ברשע. בקיצור, רבותיי, אני חוזר על שתי השאלות. נו, שאלה ראשונה, תחזור אתם, שאלה ראשונה. נו, מה השאלה הראשונה? ויתר ויתר, טק טק. שאלה שנייה, למה ענו לרבקה? למה ענו ליעקב, סליחה? צריכים לענות לרבקה, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, חבושים גמורים, צדיקים גמורים, לא יכולים לעמוד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שרק כל הגדול, רבותיי, צריכים לעשות, תודה רבה, תודה רבה, צדיק שמשמור אותך חיים טובים ארוכים בכל מכל כל. רבותיי היקרים, אנחנו צריכים לדעת, יש לנו היום הרבה הרבה מסר גדול ללמוד עם השתי שאלות האלה בסייעתא דשמיא. ודבר ראשון, אני רוצה לספר לכם שהיה איזה גוי אחד שהגיע לבית המדרש, וזה בעצם היסוד הגדול שלפעמים הרבה אנשים מתפללים ותכלס התפילה לא מתקבלת. מתפלל, מתפלל, לא מתקבלת. אני גר בבני ברק, כן, אתם יודעים, בני ברק עיר הקודש, עיר התורה, החסידות והצפיפות, אנחנו נמצאים שם. ואתה יודע, בבני ברק זה עובד שבן אדם חס וחלילה חולה, חולה אנוש, אני מתכוון, יש מודעות, נא להתפלל לרפואת הזקוק לרחבי שמיים מרובים. הנה שבוע, שבוע, שבועיים באותו מקום, אותה מודעה, עלייה לקברו תהיה בשבעה, ואחרי חודש עלייה לקברו בשלושים. רגע, אבל התפללנו לרפואתו, יבוי, הרני, התפללנו, מה קרה? איך זה נהיה? היה תפילה עכשיו. כל היה בסדר, שמנו מודעה, להתפלל לרפואתו, יש הכל הגדול. אך, אך, איזה פינוקים. אשתי צריכה לראות את זה פעם אחת, איך מפנקים. איך מפנקים. מפנקת, כן, אבל זה פרסי, היא מנוטלת שתייה אחת, כאילו, זה טייק אווי. תגיד זה להמשיך הלאה, יש לי כרטיס לכל היום. תגיד זה להמשיך הלאה. שימו לב טוב, היא מכינה לי אשתי לפני ברכות השחר את הנס קפה, ואז אני אומר שהוא לא עשה אני אישה, הוא הולך הביתה. קיצור, נמשיך, הולך לכולל. בקיצור, שימו לב טוב. בקיצור, אז התפילה הזאת זה פלא פלאים. אנחנו יודעים שהתפילה היא הכל, המדרש אומר שאין תפילה שלא סמכצה, ויש מדרש אומר שאין תפילה שלא פועלת הכל. רבותיי, תבינו, אין דבר כזה שהתפילה לא מועילה, אין דבר כזה. יש לפעמים שבן אדם זה לא טוב לו, משהו מתפלל זה לא טוב לו, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה שלו ומעביר את זה למשהו אחר שהוא כן צריך. אין דבר כזה שהתפילה לא מתקבלת. כל תפילה שאדם מתפלל, תפילה מתקבלת. אלא מה? לפעמים קורה שהקדוש ברוך הוא, אדם בשחקן כדורגל, אומר אלוקים, השם ישמור אותך אלוקים, מחר יש משחק עם מכבי חיפה, יבויה, יבויה, זכי אותי מחר להרביץ שתי גולים, כפרה עליך אלוקים. זה תפילה, אתה רואה את המלאכים נחלקים בצחוק, איזה בדיחות חמודי, אתה רואה גבריאל על הרצפה, תראה את זה, מתפלל ככה, חבל על הזמן. עבודה, זה לא ככה, צריך לדעת איך להתפלל. סיפרתי לך, היה איזה פרסי אחד, שבא לרב שלו, אמר לו, כבוד הרב ג'ונם, אשתי עושה לי מחלת לב והתקפה, יש מצב כבוד הרב מתפלל, היא הולכת בעולם האמת? אמר לו, שמע, אני לא מתפלל שאישה תמות, אתה רוצה, תדבר עם אלוקים, לך עם אלוקים, דבר איתו עדה. אומר, אני מדבר, הוא לא שומע אותי. אומר, תכף לשדה, תצעק. אומר, אני סועק, הוא לא עונה אותי. אומר, אלו, תצעק חזק, מוריס. תצעק חזק, הוא יענה. בקיצור, הפרסי הזה מגיע לשדה, אומר, יחודה בבא, יחודה בבא. נתת לי ילדות כזאת יפה, לקחת לי אותה. נתת לי ימי נעורים כאלה יפים, לקחת לי אותה. סבתא כזו צדיקה הייתה לי, לקחת אותה. אמא כזו צדיקה, לקחת. יחודה, נתת לי אישה. ואז אלוקים צועק לו, נו. לא, אני רק מזכיר לך. יש עדיין מי שעדיין לא לקחת, כן? צריכים לדעת מה לדבר ומה לבקש, כן? צריכים לדעת מה לבקש. אבא פעם איזה בעל ואישה. ישבו ביום נישואים. ישבו ביחד באיזה מסעדה. והבעל מגיש אשתו שתייה והאישה מבסוטים, בשם, אחרי 30 שנות נישואים, היו בגיל ה-50. בגיל ה-50 לחיים. פתאום מגיע מלצר, שלום עליכם, שלום עליכם.
אומר להם, מה להגיש לכם? הגיש להם, פתאום יצא להם מהבקבוק, איזה מלאך. הוא היה בויה, מה קרה? אומר, נשלחתי מהשמיים, נבחרתם אתם לזוג השנה. מה זה אומר? זה אומר שמה שאתם מקשים, מה שאתם מקשים, מקבלים. טוב, ladies first, בכבוד, שואלים את הגברת מה... זאת אומרת, אני מאוד אשמח, קבל כרטיס זוגי לשוויץ, אני ובעלי, מלונות, עם ארוחות גורמה וכו'. אמר לך בשיעות, גד גידו דגידנו, פלק לק, הנה בבקשה, יש לכם שתי כרטיסים. ואז אמרו לבעל, טוב, הבעל היקר, מה כבודו רוצה? זאת אומרת, אפשר להיות כנה? אמרו לו, כן, אתה יכול להיות כנה. אמר, ואפשר להיות כנה גם שהאישה לא תיפגע? היא אומרת, לא נפגע, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה? אז הוא אמר למלאך, אל תיפגע, אני רוצה להיות, שתהיה לי אישה שהיא צעירה ממני ב-20 שנה. אמר למלאך בשניות, טלק טלק, הפך אותו לגיל 70. ואתה צריך לדעת איך לבקש, אתה מתפלא, צריך לדעת מה לבקש, מה לבקש ואיך לבקש. רבותיי, זה הסוד של התפילה, היום נלמד בסייעתא דשמיא, מה לבקש ואיך לבקש, מהו הסוד של התפילה. רב חיים וולוז'ין, בבית המדרש שלו מגיע גוי. וואה, וואה, יפה מאוד. רב חיים וולוז'ין, הבית המדרש שלו מגיע גוי. מגיע גוי, הבית המדרש של רב חיים וולוז'ין, וכולם מתפללים. ברגע שהוא הגיע, כולם באמצע תפילה. אז רצו לראות אם הגוי אוחז, מה זה תפילה, מה זה לא תפילה, הגויים לא אוחזים הרבה. תגיד לי מה אתה רואה? הוא אמר, אני רואה שכולם מתפללים. אבל יש שם איזה אחד בסוף, הוא נראה לא מאה. הוא נראה מדבר עם מישהו. הוא נראה מדבר עם איזה מישהו. הוא הולך לתחת חונדול. זה רב חיים וולוז'ין. מי זה היה אותו אחד? רב חיים וולוז'ין. כולם מתפללים. אבל רב חיים וולוז'ין היה נראה שהוא מדבר עם מישהו, מדבר עם מישהו. אותה יש תפילה. תפילה שצריכה להתקבל. והתפילה שצריכה להתקבל זה תפילה שאני מרגיש שהקדוש ברוך הוא חי וקיים לידי. אני מרגיש שהשם יתברך נמצא כאן לידי. שברגע שבן אדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא לידו, זה תפילה שמתקבלת. למה? זה חי. איפה לומדים את זה? תראו, זה יופי. ויתר יצחק לאדוני לנוכח רבקה אשתו, כי יקרה היא, ויתר לו השם. מה הפשט? מה הפשט? יצחק שאל מה שלנו, מה הייתה השאלה שלנו? ויתר ויתר, מה, איך שיצחק מתפלל כבר מקבל ישועות? מה זה כאן, פרוטקציה? לא, לא, תראו, זה יופי. יצחק היה אצל אברהם. אתם יודעים, בואו נעשה קצת הקדמה. לפני כן, שתראו סיוון טוב. אליעזר בן אברהם, פרשה שעברה. אליעזר הולך, חביבי, הולך למעיין, ואליעזר עושים, קדוש ברוך הוא, אלוקים, שמע טוב, הנערה אשר תבוא לפניי, ותגיד לי, הגמי, היא תאמר, הגמי נינה, ואמר לה, הגמי נינה, מה את מהם כדך? ותאמר לי, שתה וגם גמי לך ישב, אותה הוכחת לה... תגיד לי, מה זה הדברים האלה? מה, אתה עושה את נעים בעולם? ריבונו של עולם, מי שבא, זה יהיה בסדר. התורה מעריכה בזה, וכתוב בגמרא. יפה שיחתן של עבדי אבות, יותר מתורתן של בנים. רבותיי, מה זה הדבר הזה? הגמרא באמת אומרת במסכת הענית, שאליעזר שאל שלא כהוגן. כן, שאל שלא כהוגן. אבל הקדוש ברוך הוא ענה לו, מה זה הדבר הזה? רבותיי, כתוב בפירוש של עין יעקב, שאליעזר זה מה שהוא ידע בבית. הוא למד בבית, הוא גדל בבית של אברהם. בבית של אברהם מדברים הקדוש ברוך הוא כאיש של רעהו, בבית של אברהם מדברים השם יתברך בנמצא, כן? כמו שאני יכול לעשות תנאי עם אשתי, ויכול לעשות תנאי עם הילדים שלי, או עם החבר שלי, שמע, אם תבוא ככה ניסה, ואם לא אז כבר מאוחר לא ניסה, ככה אליעזר הרגיש כל כך פתוח, בגלל שבבית של אברהם מבינו הלכו מלאכים. אתם יודעים, אליעזר ועבד אברהם מגיע, אז יש שאלה גדולה, הוא בא, אומר לו, לבן בכבוד, תאכל, לא אוכל, תאכל, בישין, תאכל, לא אוכל, מה קרה? למה אתה לא אוכל? יש בזה ארבע תירוצים למה הוא לא אכל. תירוץ אחד, הקוצקי רבה ועוד הרבה. תרסים שלמה הוא לא אכל, אסור לאכול לפני מצווה. אליעזר היה שליח מצווה. ובגלל שאסור לאכול לפני מצווה, כן, מרן בסימן תף למד ב' בדיני בדיקת חמץ, אסור לאכול לפני מצווה, בסימן תף בית ת', לפני ספירת עומר אסור לאכול, בסימן רש למד ב', לפני תפילת מנחה וערבית אסור לאכול. כל הדברים האלה שאסור לאכול, בסימן בית ת', אסור לאכול לפני תפילה. גם כאן אליעזר היה לפני מצווה, הוא היה שליח מצווה, הוא היה שליח להביא ליצחק אישה, ולכן לפני מצווה לא אוכלים, לכן הוא אומר, לא אוכל עד אשר קיליתי את דבריי. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, למה אליעזר באמת לא אכל? אז תירוץ אחד יש לנו, למה הוא לא אכל? לפני מצווה. תירוץ שני, תירוץ זה יופי, הגמרא אומרת בסרט יבמות וגם בסנהדרין, שתלמיד חכם צריך להיזהר מאוד. אומרת הגמרא, תלמיד חכם נמצא לפני עם הארץ, הוא נראה לפניו ככלי זהב. שעם הארץ רואה את תלמיד חכם ואומר, וואו, איזה אדם גדול. דיבר איתו, דיברת עם עם הארץ, כבר הוא מרגיש שאתה פחות או יותר ירדת ברמה, כלי כסף. אכלת איתו, נהנית ממנו, מרגיש שאתה כלי חרס, שכלי חרס אין לו תקנה, אלא שבירה. זאת אומרת, תלמיד חכם צריך להיזהר. מה צריך להיזהר? אתה נמצא ליד המארצות, אם אתה מדבר איתם יותר מדי, אתה מזדלזל בעיניהם, ואם אתה יורד יותר מדי ואוכל איתם, אתה נהיה כמו כלי חרס. רבותיי, מה נפקא מינה? מה המסר?
שעכשיו תלמידי חמים לא יאכלו בסעודות. אני בא עכשיו למארץ, שימו לב טוב, אני נכנס עכשיו לאיזה מסעדה, יש כאן מסעדה, מסעדה טובה, של בוחרים, אוכל טוב, חבל על הזמן, כבשים עפים באוויר, זה קינוח כבש, זה לקינוח, חבל על הזמן. מה אני אגיד עכשיו? שבגלל שימצא בכזאת מסעדה, ואסור לי עכשיו להזדלזל בעיני המארץ, אז מה, שהוא יאכל ואני לא? מה קרה? הפוך, הגמרא אומרת בסרט פסחים, שהמארץ אסור לאכול בשר. למה המארץ אסור לאכול בשר? אומרת הגמרא, כי הבהמה יותר ממנו. מתי בן אדם מגיע לו לאכול בשר? ברגע שבן אדם הוא מעל, אבל כאן המארץ הוא לא מגיע לו. אז מה פשוט, הוא אומר, זה עצום רב. אומר רבי זקשר, זה לא מוסר לתלמיד חכם. זה לא מוסר לתלמיד חכם, שאתה מגיע לפני המאה ארצות, אל תאכל. מה פתאום? הוא אומר, זה מוסר למאה ארצות. אם אתה רוצה לדעת אם אתה עם הארץ או לא, שאתה יושב ומדבר עם תלמיד חכם, הוא יורד בעיניך? או שאדרבה, כמה שהוא מדבר הוא מתעלה בעיניך? ושאתה יושב לאכול עם תלמיד חכם, הוא יורד בעיניך או מתעלה? אם אתה יושב לאכול עם תלמיד חכם, ועדיין אתה מכבד אותו, ועדיין מכבוד, זה אומר שאתה לא עם הארץ. אבל אם ברגע שאתה רואה את התלמיד חכם אוכל, הוא גם אוכל, הוא גם אוכל. אם הוא גם אוכל ואתה מרגיש כביכול שירד בעיניך, זה אומר שאתה עם הארץ. זה פירוש נפלא של רבי זקשר. זה לא מוסר לתלמיד חכם, זה מוסר לעמי ארצות. אתה רוצה לדעת אם אתה עם הארץ או לא? תסתכל, תתבונן, עד כאן. שימו לב טוב, רבי זה. שימו לב טוב, כוח של ההשראה של תורה. אם אנחנו כבר פה, אני עכשיו עושה סיבוב וטיול להגיע לתירוצים שלנו. אבל אם כבר טיילנו, אגיד לכם וורט שאתם טיפלו מהכיסא לשולחן. רבותיי, אתם יודעים, שממנים היום איזה ראש עיר, עושים הכתרה. וכשעושים הכתרה, עולה ראש העיר ומתחיל לדבר שטויות. הייתם פעם בנאום של ראש העיר, או איזה חבר כנסת, שטויות וקשקושים, שטויות. חוק נגד כלבת, חוק נגד לבלבת, חוק נגד שלבת, והוא עולה, רבותיי, החלפנו את המע"מ של הפירות היבשים, רבותיי, החלפנו את המספרים של האוטובוסים, כן, הוא החליף את קו 2 לקו 4, הוא מרגיש כאילו עכשיו בנית עזריאלי. רבותיי, עשינו, פעלנו, תמכנו, אנחנו כאן בשביל לעזור, עזרנו, עוזרים ונעזור. חזק, איזה יופי. מה, בפרט אם הוא מדבר אצל דתיים, כן? תראו את ביבי שמדבר אצל חרדים, הוא נכנס להשראה כאילו הוא גדול הדור. רבותיי, אני רוצה לומר לרב חיים קניאבסקי, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. איזה מזל שאמר, רב חיים אמר, תגידו לו יישר כוח. הוא חיפש את הפסוק הזה, ולא עלה לו, ונשמרתם, לא עלה לו, אתה בא שם לאט. אמר לי יישר כוח, שנים אני מחפש את הפסוק, אתה לא מוצא. איזה מזל שהגיע ביבי נתניהו, שאמר שיש את הפסוק. כן, עכשיו ביבי אומר שאומנם יש ירידה בתחלואה, אבל יש תחלואה סמויה. זה נקרא הבבא ביבי, הוא יודע. הוא יודע שיש תחלואה סמויה, שאתה בא שם לאט. עבודיי, שימו לב טוב טוב, בקיצור, שעולה איזה אחד, אז הוא מרגיש טוב, ועושים לו הכתרה, ויאללה, ראש העיר שחדש שלנו, וגוזרים את ה... אם פותחים את זה, גוזרים את הבאים של לגזור, ושירים We are the champion, כן, השיר של בלז, תגידו, משהו יפה. ראי ורבותיי, אברהם, הוא היה שיא, השיא של הבן אדם לחברו, שיא. שזה אומר שאברהם, הטוב לב שלו, היום זה יורצייט של רבי סר זלמן מלצר, רבו של הרב שך, הוא אמר עליו, מי שרואה את מורי ורבי לא יכול להישאר רע. הטוב לב שהיה לו זה היה פלא פלאים. רבי בריסק הגיע לארץ אחרי המלחמה, מגיע שבוע ורצוץ. אתם יודעים מה זה, מגיע רב, אין רחמים, הרב תן ברכה, הרב תברך, בתי בת מסודה, פלורה בת פלפורה, הרב תברך, תברך, תברך את זה ותברך את זה. יום שלם הרב מבריסק מייעץ, מברך, פוסק להם את ההלכות. רבי סר זלמן מלצר שמע שהרב מבריסק הגיע לארץ, הוא התחבא בארון, נכנס לארון שלו, ויצא לו מהארון עם סנדוויץ' ביד, ואומר לו רב, זה סנדוויץ' לכבודו עם זיתים, ואני יודע שכבודו פוחד מהתרומות ומעשרות, כי בחוץ לארץ אין תרומות ומעשרות, ולכן אתה פוחד אולי, אני הסרתי כדת וכדין, הרב יוכל. אמר לו, דע לך, אם לא היית מביא לי את זה, הייתי מתעלף. הייתי אסף ולפון, הוא ידע, הוא ידע הכל. הרב שח, בזמן המלחמה, רבי סר זלמן מלצר אמר לאשתו, רבנית בילה הינדה, היה לה שם מאוד מאוד מודרני, אמר לה, אנחנו ניקח את מרן הרב שח, הוא היה קרוב משפחה שלהם, אנחנו ניקח אותו אלינו הביתה בסייעתא דשמיא וניקח אותו בתור קמיע. היה מלחמה, הוא אומר, כל בן אדם שיש שעת מלחמה, שעת גזירה, צריך קמיע. ניקח את הבחור ישיבה הזה שאין לו איפה להיות, זה יהיה הקמיע של הבית. הוא היה באמת אצלם, הם ארגנו לו את השידוך, הם סידרו לו את החתונה. מרן הרב שח התחתן עם קרובת משפחה של הרבנית בילה הינדה ורבי סר זלמן מלצר, שהם היו שתיהם ביחד, זאת אומרת, דודים משתי הכיוונים. זה היה שידוך מחובר, כולם קשורים. היה חתונת קורונה,
תשעה אנשים בחופה, לא מצאו עשירי. חתונת קורונה, כמו היום, רשום בהזמנה, 7 בערב קבלת פנים, 8 בערב חופה וקידושים, 9 מכות ופיצוצים עם השוטרים. חבל על הזמן. איזה משפחה התקשרה לשוטרים ואמרו להם, טוב, פירקתם אתמול את החתונה, לפחות עכשיו תשלחו איזה שוטר חדש, שיהיה פנים חדשות. אמרה המשטרה, פירקנו אתמול לחתן את הפרצוף, זה כבר פנים חדשות, אין בעיה, כן, לא יזהו אותו, כן, מזהים לגמרי, אז אפשר, לא צריכים לשלוח פנים חדשות, פירקנו לגמרי, זה מסודר. אבל די, מרן הרב שח, הייתה לו חתונת קורונה, להבדיל. חתונה, 9 אנשים, לא מצאו מניין. זה היה זמן מלחמה, עד שתפסו איזה אחד בחוף, כנס. אמר, מה זה ההזכרה? הברכות, והיו נשבעת, הוא לא שואק את יחונדו, לא איזה נשבעת. הוא ראה שם אוכל אשכנזי, הוא לא הבין, זה בדרך כלל אוכל כזה, אוכלים את זה לפני הלוויה. הוא הסתגל שם, הוא רואה, ואז הוא יושב שם, ואמרו לו, טוב, זה חתונה. וחתונה, היה בויה, חתונה בסדר. ואז הקלה בכתה. רבי סרזן מלצר, הוא היה רגיש, כל קלה בוכה. כל קלה בוכה, מתרגשים וזה. מתרגשים. אחרי שנה גם בוכים, כן? סיבת לכם, אצלנו בקריית הרצוג, זה אחד, לקח את אשתו לפני החתונה לים. אמר לה, את רואה את הדמעות, את הים הזה? את רואה את הים? אומרת לו, כן, כן. אומר, זה כל הדמעות שבכיתי לזכות בך. תודה רבה, יישר כוח, תודה רבה. אחרי שנה הם חזרו לאותו מקום. אומרת לו, אתה רואה את הים הזה? וכן, זה הדמעות שנפלת על הראש שלי. בקיצור על המעשה, בוכים ובוכים ובוכים. דרך אגב, בחופה זה זמן גדול לבכות. זמן גדול מאוד לבכות. יש עניין גדול, למה? יש 3 פעמים שמדליקים נרות סביב הבן אדם. בברית יש עניין להדליק נרות, בפטירה מדליקים נרות, ובחופה. אצל אשכנזים הולכים נרות. בברית בן אדם לא יכול לעזור בתשובה שיש נרות. הוא אין לו דעת. בלוויה, אין לו דעת. עם התכריכים של פומה, הוא לא יכול לעשות שום דבר, חביבי. הוא יושב עם התכריכים, לא יכול לזוז. הזמן הכי שבן אדם יכול לעשות תשובה, שיש נרות, שיש נר אלוקים לשמת אדם, זה בחופה. הרבי מקוריץ, רבי פנחס מקוריץ, מרופשיץ, רבי פנחס מרופשיץ, הוא לא היה מסכים לעשות חופה עד שהחתן לא בוכה. אומר, אם החתן לא בוכה, אין חופה. בקיצור, רבותיי, אני חוזר על המעשה. בקיצור, אז הקלה בכתה. רבי סרזלמן מתקרב, והוא שומע, הוא ידע לזהות איזה גאונות. כל קלה בוכה. הם מתרגשים, אתה יודע, זה חיים, עוזבים את הבית, עוזבים את ההורים, את המשפחה, את החדר המתוק, את הדובון אכפת לי, את כל מה שזה, אתה יודע. הוא אמר לה, הוא בא לשאול אותה, תגידי לי, את בוכה בגלל ההתרגשות? אז היא אומרת לו, לא, אני בוכה, מה זה הדבר הזה? וגם הרב שח, החליפה לא הייתה שלו. כאילו הכל הגמח, זה החליפה, גרביים של מישהו אחר, גרב אחד של פומה, גרב אחד ידורה. אתה יודע, גם נעליים של הגמח, גם זה גדול בשתי מידות, הוא הולך ואחרי 5 דקות הנעליים מגיעות. כאילו, אין קשר. אז היא אומרת, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אמר לה, הבנתי למה את בוכה. הוא אומר, תראי, אמנם עכשיו החופה מאוד מאוד קטנה, והבחור נראה מאוד פשוט. אבל אני מבטיח לך, שעוד כמה שנים, כמה שהבית שלך יהיה גדול כמו אצטדיון, זה לא יספיק לקבל את האנשים שירצו לקבל את הברכה של בעלך ואת העצה שלו. לא יהיה מקום! הנה, ידע, ידע, פגע בדיוק, פגע בומבה. זה היה רבי סרזן מלצר. רבותיי, גם אברהם, אברהם היה גדול בטוב לב. אברהם היה גדול בטוב לב. תן לאפרון להתפנק. אפרון הזה היה חונדול, מה זה חונדול? חונדול לא קטן. יש שגורסים חונדול בן חונדול. למה? מה, בני ובלך, רבי אברהם. הוא לא מדבר. זה כמו הפרסים, בנבש הענן. כמה זה עולה? שקט. משפחה, לא מדברים במחיר. לא משנה, שקט, קודם כל מודד. ככה זה, אני רוצה לבדוק כמה עולה? לא נולה, מודד קודם. לא, אני לא, אני מפסיד. תבדוד. רגע, מה תבדוד? אני רוצה לשאול כמה... מה משנה כסף? מודד נעל. מה, אתה לא מבין שזה משנה, כאילו, זה נעל שאני קונה, כאילו, אתה לא מבין? לא, מודד, מה אכפת אותך? מה אכפת אותך? כאילו, מה אכפת לך? אתה מודד נעליים, אומר לוחץ, אומר, לא לוחץ, ג'ונן. רגל שלך עקום. מה עקום, בבא? אומר, רגל שלך עקום, בבא, תראה, עקום. מה בלה? זה סיפור שהיה לי, כן? ובנווה שענה, הייתי בחור ישיבה. אמרתי לו, מה עקום, אני לא בחור ישיבה, אני הייתי שחקן כדורגל, אחי, זה עקום. אמרתי לך, זה עולה לפנים, מוריד לך את השפם, אחי. מה זה? רגל שלך עקום. אמרתי לו, זה נעל לוחץ. אומר, זה גודל. זה גודל, בבא. איך גודל? אומר, כן, זה חוק נעליים. כאילו, הלכה למשה מסנדל. זה חוק נעליים, גודל.
אתה הולך יום אחד רגל שלך קומו כוסים, יום שני קומו אבנים, יום שלישי קומו פרחים, עוד שבועיים מברך אותי אסבעות שלך קומו מים זורם בפנים קומו נחל. עכשיו אני הייתי דפוק ב-17, 16, 18, משהו כזה באזור הזה, האמנתי לו. יום אחד באמת היה כוסים, יום שני היה כוסים עם אבנים, שני כוסים אבנים פרחים, באתי אחרי שבועיים, אבל נכון, קומו מים, אמרתי מה זה מים? יש פטריות, יש נחלים, יש הכל, נהיה לי גן הזואולוגי. אמרתי טוב, אני רוצה את הכסף חזרה, אמרתי מה פתאום ג'ונה, לא אומר את זה, קח נעל אחר, אין נעל אחר, אין במידה, קח משהו, אין כסף, ואתה אני רוצה את הכסף שלי. הוא התחיל לצעוק, פתאום בא הבן שלו, בחור בן 20, צעיר, בלונדיני, נראה שוודי, עד שהוא פותח את הפה, כן ג'ונה, מה הבעיה שהוא היה בסוי הקוטבו, מה קורה? ואז הוא לא שוודי בכלל. אמרתי לו, אומר, בוא שקט, למה אתה סוי קלט קלנטולה? לא יפה, אבא שלי לב שלו חלש, מה אמרת לו, מה הסבנת את אבא? אמרתי לו, לא הסבנתי אותו. אמרתי לו, אני רוצה את הכסף. אמרתי, מה הכסף? אמרתי, בוא פה. זה עושה לי, תכניס בראש. תכניס בראש, פה כסף לא מאחזירים, קח נעל, קח את החלון ראווה, קח את אבא סודני לבית, כסף אין ג'ונם, לא מאחזירים כסף, אין, זה אפרון, אתה יודע, אתה יודע, כן, פרסי, אפרונה פרסי גם, כן, עבודאי, מה אומר לך, אתה קונס לו, אז כמה עולה, טוב, קנית, אפשר אחר, כמה עולה, לא, בדק, מוציא אל, בוא עשידה, דופק לך את הסכום הזה, 400 שקל מעל המחיר, מכיס ומכיס, זה בינינו, משלם מזומן זה, לא אומר אף אחד, וכך הוא עושה ל-800 איש, כן, שאף אחד לא יגלה, 800 איש הולכים עם סוד כמוס, שאף אחד לא יודע שהוא דפק אותם ב-400 שקל, חבל, חבל, איי, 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 אפרון, יותר מהר, למה? הם לפחות אומרים עצמם, אני רוצה כסף. אומרת, שבא, לא בדשנה, כסף בין משפחה, אבל המוכר מראש, אתה יודע שאתה תגיע לחנות חביבי, כסף יהיה. יתהפך העולם, את הכסף, הוא יוציא ממך. יוציא ממך. אפרון שיחק אותה, זה כסף. לא? 400 שקל כסף ביני ובינך, מהי? אז אפרון לא אמר שהוא רוצה כסף בתחילה. אבל רמת אברהם, אתה יודע, יש לכם את העיתון של החרדים. זה נקרא יתד נאמן. או המבשר, המודיע, כל העיתונים של החרדים. תן לי שם איזה קוביה. לתורם הנגיד, הנדיב, אפרון, יישר כוח על המערה, יהי רצון שתזכה גם להיקבר. זה משהו גם, איזה ברכה. גם איזה ברכה טובה. סיפרתי לכם איזה שעה אחת שהיה להם הולדת. בעלה קנה מתנה, קבר. היא אומרת לו, אתה לא מתבייש, אתה רוצה להרוג אותי? אמר חס וחלילה, כתוב בספרים שזה סגולה לאריכות ימים. אמרה, תודה רבה, יישר כוח. אמר הגברת, 40,000 שקל עלי. הבאתי לה חלקה, חבל לך על הזמן. שיש, הכל פרוצלן, חבל לך על הזמן. אמר, תודה רבה, יישר כוח, תודה רבה. דיברתי עם הקברן, הוא אמר לי, עושה עבודה יפה. הוא אמר, 30 שנה הוא קברן, אף אחד לא התלונן. 30 שנה, אין אחד שקם ואמר לו שהמטבח לא בסדר, קבר חבל על הזמן. תודה רבה, יישר כוח גדול, תודה רבה. אחרי שנה היה לה מולדת, אמר לו בעלי, מה אתה קונה למתנה למולדת? אמר לה, קודם כל תשתמשי במתנה הראשונה שאני קניתי לך. את לא משתמשת, קונה לך סתם זה נזרק, סתם יושב בירושלים בהר המנוחות, חבל, תיכנסי קודם כל למתנה, ואז נדבר, יהיה בסדר. שימו לב טוב רבותיי, אפרון יצא קובייה בעיתון, זהו, תן לי את הקובייה. ואז תוך כדי הקובייה אמר, אתה יודע אברהם, אם זה מישהו אחר, זה 400 שקל כסף. אבל ביני ובינך, מה זה 400 שקל? אתה יודע, זה 400 שקל. אבל זאת אומרת, הוא מחדיר לאברהם בתוך העניינים. מחדיר לאברהם, זה כמו בהרצאות, לפעמים מתקשרים למרצה, אומרים לו, להכין לרב משהו? כאילו, אתה בא לתת הרצאה, איפה? באופקים. הרב, זה עולה כסף? באופקים. לא, בחינם, אני בא עם בימבה. וגם אם יש לכם איזה שצריך בביסיטר, אני בא. אני שואל בסדר, אני גם יודע לשקוט גינה, אני גם גנן טוב. עכשיו אפילו לא נעים. אז אני אומר לה שישמע, אני לוקח כך וכך, אבל תיתן כמה שאתה יכול.
בסכום הזה. מה אפשר לעשות? אנשים לא קולדים, כן? לפני שאתה לא מדבר ברור, אין, ישראלי צריך לדבר אותם ברור. לפעמים אתה יכול לתת שיעור שעתיים, אחד אומר שמה הרב, שר כוח, תודה רבה, שר כוח. הרב ייקח משהו לאכול הרב. הרב יישב איתנו לאכול הרב. הרב שפור, שר טוב הרב. לא צריך שלם הרב, לא צריך שלם. חבר פה שילמו 50 שקל מנה, הרב לא צריך שלם. הרב יוכל בגלל הדרשה שעתיים, אני אגיד שר כוח. תגיד, נראה לך רעב אחי? רבותיי, עפרון עשה סיבובים, וזו הייתה הבעיה. אם עפרון היה מבקש כסף, אם עפרון היה מבקש כסף, אמר אברהם, תשמע, זה השדה עולה 400 שקל כסף. רבותיי, מישהו היה אומר משהו? מישהו בחז"ל היה מלכלך עליו? תענו לי אתם. לגיטימי שאדם רוצה כסף? בנימין, הנה יש פה יהודי שיש לו הרבה מרצים שבאים למדרשייה. אתה מתגשר למרצה, הרב, עולה, כמה עולה? אומר, מסתדר, מסתדר, לא מסתדר, לא מסתדר. ואם זה כבד, אז מזמינים רק בכל המועד. אז אוספים כל השנה. זה בעיה? זה לא בעיה? מה, אם אדם רוצה כסף, מה הבעיה? ידידי, אתה לא רוצה, אל תיקח. אני עכשיו מוכר משקפיים. תשמע, זה יקר, צדיק, אתה לא רוצה, אל תיקח. עפרון רוצה למכור את המערה ב-400 שקל כסף. יש בעיה? מישהו כאן שומע בעיה? אין בעיה. הבעיה שהוא בא בסיבובים. אומר רש"י, אמר מעט, אמר הרבה, ועשה מעט. אבל רבותיי, זה יותר מזה. זה הרבה יותר מזה, תשמעו טוב. הרבה הרבה יותר מזה. מביא לי על הרעיון, תשמעו טוב. איי, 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 איי. לבורד ששמעתי אותו בשבת בבוקר האחרונה, במקווה. הוא בטח שהוא יודע, הוא ידע שהוא עשיר. רבותיי, חז"ל אומרים שעפרון הזה, אז קודם כל, מה זה? אמר הרבה וקיים מעט. הוא שקרן, הוא לא קיים כלום. הוא אמר בחינם ולא נתן כלום. כוונה לא נתן שום דבר בחינם. היה שקל מלא, גם לא שקל מזומן. עכשיו עובר לסוחר. רבותיי, וחז"ל אומרים שהוא נענש. מה הוא נענש? שלקחו לו את השם, את האות ו' מהשם. וואו, מסכן. הוא בא הבית, אומר אשתו, אגיד לך את האמת, לא יודע מה לעשות, אחותי, לקחו לי את הו'. לא נרדם בלילה, אחותי. מה אני עושה בלי הו' הזאת, אחי? ואין את הסבתא שלו. אכפת לו הו'? באמת ואין את הסבתא שלו, לא מפריע לו בכלל הו'. העונש שקיבל עפרון, לקחו לו דבר, מה פשוט? אז הגאון אומר שבאמת הפריע לו, היה פה משהו. אומר הגאון, הוא הפסיד בגדול. אברהם אבינו קיבל מאבימלך, כמה הוא קיבל מאבימלך? הוא תגיד, תעזרו לי. כמה אברהם קיבל מאבימלך? 1,000. 1,000, אני שמעתי 1,000. קיבל 1,000. הוא תכנן להביא את זה למי? לעפרון. אבל עפרון, החונדול הזה, העין שלו ככה, כסף רואה, ככה, לחלוף, לחלוף. רבי חמורתך אזרחי, הלך פעם הרבי דאדס, רבי חמורתך אזרחי זה ראש שיבה גדול, אחד מגדולי ישראל, הוא יש לו חוש הומור טוב. הם הלכו פעם אחת לעשות התרמה בפנמה משהו. הייתה לעשות התרמה במוצאי שבת. אבל פתאום בשחית בשבת, פתאום בשחרית בשבת, נפל איזה עשיר אחד גדול לבית הכנסת. אז רבי חמורתך אזרחי, אמר לרבי יהודה הדס, רבי יהודה, אני הולך לחלוב אותו, לחלוב! אמר לו, ברוך, סויכת בשבס. זה סויכת, אומר, זה לא סויכת, זה זב מאליו. אומר, הוא כזה עשיר, זה נוזל, אין מה לשרוט, רק תבקש, יש, גם בכסף. רבותיי, עפרון ראה שאברהם אבינו, כמו שאמרת, כבד, חביבי, כבד. תחון אחי, תחון, יש לו וילה בקיסריה, בתים בספסופה, יש לו. חי וראי, יש פה סוד אדיר, סוד אדיר, קפיצות באוויר עכשיו. רבותיי יקרים, עפרון הזה טיפש, יכלת לקבל 1,000. 1,000, למה? אברהם לא רצה להשתמש בכסף של התרומה. לא אברהם וגם לא יעקב, שיעקב קיבל כסף.
שיעקב קיבל את הכספים שלו אשר קריתי לי, יעקב קיבל כסף כל הכנעני וכולי, אסב את זה לאסב. קח את הכסף הזה, אני רוצה לקבר מערת המכפלה. תן לי את החלק שלך מערת המכפלה. רבותיי היקרים, הוא הפסיד, כמה הפסיד? הפסיד החשבון? 600. כמה זה 6 בגימטריה קטנה? זה הוו שהפסיד. אומר, הגויין, הוו הזאת, איפה הוא הפסיד? זה פשט פשוט של הגויין מבילה. אבל יש פשט של בעלי המוסר, חבר'ה. ואני אעשה לכם הקדמה קצרה, איזה משל, משל פשוט. ראיתי את זה בספר יחיא ראובן, שרבו עם קרנשטיין. מלך גדול בונה ארמון. ארמון משהו מיוחד. קורא לאדריכל, אמר לו, אדוני, עושה לי בבקשה עבודה. אחרי העבודה הוא שואל אותו כמה מגיע לכבודו. אמר לו, אחרי הפיחות, זה 20,000 לירות, אה? ג'ובות, אה? מצווה גדולה, מצווה גדולה. כמה מגיע לך? בוא נגיד, 6 מיליון, קבל לך. וואי ורבותיי, איי, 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 כמעט 6 מיליון והלך. יש קשר יותר בין המלך לאדריכל? אין קשר. בואו יש מסיפור אחר, בן אחד בונה ארמון, קורא לאדריכל, כמה מגיע לכבודו? אמר לו, אני? כסף למלך? מה, זה לא ארמון שלי? מה, המלך זה לא המלך של העם שלי? מה, הוא לא משרת אותי? אני אקח כסף מהמלך? הכבוד שלי, אדוני המלך, שאני אגיד לילדים שלי שאני בליתי את הארמון של המלך שלנו, היקר והאהוב? אמר לו, לא. עבודה, תגידו אתם, קודם כל, הוא ייתן לו כסף או לא ייתן לו כסף? כפול. דבר שני, מה הוא הרוויח? מה הרוויח? הוא הרוויח כבוד, ומה הרוויח עוד? שמה מבעל אהוב המלך, חברים. יהיה שמחות עכשיו למלך, הוא קבל הזמנה. זה לא סתם בן אדם שהוא הפועל של המלך, זה היה בן אדם שהוא ידיד המלך. אדם כזה נערץ שעושה עבודה של 6 מיליון, ובא למלך ואומר לו, שפה, עבודה, אני לא מרגיש שאני צריך לעשות, אני מרגיש שעשיתי לי ולא למלך. זה אומר שיש כאן בן אדם מיוחד. וואי ורבותיי, יאי, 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 יאי. אומר רב ראובן קרנשטיין, שמרבר לו פיאן, הוא יכל להרוויח את וו החיבור, הוא יכל להיות חבר של מי? של אברהם. אברהם היה מלך על העולם, בעולם הזה. עפרון יכל להיות עם אברהם, ואברהם לא רצה להיקבר שם באזור. הוא לא רצה בכלל להיות באזור שלהם. רק הוא ראה, כתוב בזוהר שהוא נכנס וראה את הריח של הגן עדן, עולה מהמערה, וכתוב שם שהוא ראה את האדם הראשון. הזוהר אומר, שנכנס למערה, ראה את האדם הראשון. והאדם הראשון בירך אותו, אמר לו, יישר כוח גדול, איזה פעולה אתה עושה? אמר לו, אני רוצה כאן להיקבר, אמר, תעשה לי טוב, אל תיקברו כאן. אמר לו, מה הבעיה? אומר, אם תקבור את שרה, יש כאן בעיה, כי אני ואשתי חווה, עשינו פדיחה, עשינו עבירה, ולא מספיק אנחנו מתביישים. מה זה עבירה? אומר, אז לא מספיק אנחנו עדיין מתביישים, השם יתברך, ועכשיו אתה מביא לנו את מי, את שרה, שב-27 שנה רק רצון השם יתברך, כולם שביאו לטובה, אנחנו מתביישים, זה בעיה. אמר לו, אדם הראשון, אמר לו, אברהם, לאדם הראשון, אני אתפלל לך, תפרט. ולכן כתוב, אחר הדברים האלה, איזה דברים? אומר הזוהר, אחרי הדברים שהוא שכנע את האדם הראשון שיוכל לקבור את שרה. טוב, בא לקבור את שרה, מי בא? חווה. אתה עושה לי בלגן בשלום בית. חווה אומרת לאברהם, אני בעלי האדם הראשון כועס עליי, למה אחד את עובד צדד? ואתה עכשיו הביא לי את שרה? אתה עושה גם בלגן בשלום בית? מה אתה מכניס את שרה? תיקה לכאן? אמר לה, אל תדאגי, כיבא שאני מכניס את שרה, שרה כל החיים שלה עשתה שלום. היא הכניסה אורחים וקרבה אנשים. תראי, איך? איך ששרה נכנסת לקבר, באותו רגע יש שלום בינך לבין בעלך. מה כתוב שמה? ושמה קברתי עת שרה. מה כתוב עת שרה? עת באה לרבות. אומר הזוהר, זה בא לרבות שברגע ששרה נקברה, גם חווה זכתה סוף סוף לקבורה, למנוחה. כי עד עכשיו חווה הייתה בלחץ, כי האדם הראשון הסתכל עליה לא כדבעי, בגלל כל החטא שהיה עם עץ הדעת. אבל אחרי שהגיעה שרה, אומר הזוהר, גם חווה נרגיעה. הלאה, האדם הראשון לוקח את הקבר שלו. קובר את שרה, עפרון הפסיד. עפרון הפסיד קרבת השם. חי וראי. חי וראי, שימו לב טוב טוב. ראש העיר הולך ועושה כנס גדול. אברהם יודע מה זה אנשים שרוצים כבוד. אתם יודעים, כבוד זו תאווה הכי קשה שיש. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אומר הגאון מווילנה, הקנאה זה מגיל 0 עד 20. אתה רוצה שילד יאכל ארוחת ערב? תגיד לו, לא צריך. נגיד לאחיך שיאכל. לא, אבא, אני גם רוצה. מה קרה? הקנאה. אומר הגאון, מגיל 0 עד 20 זה קנאה. התאווה מ-20 עד 40.
מ-20 עד 40 תאווה חביבי, הבן אדם רץ, אוכל, שתייה, אנשים, ממון, בלגן. אומר הגאון מווילנה, ומגיל 40 עד סוף החיים זה הכבוד. מה אנשים לא יבדו בשביל הכבוד של המילה? רוב הגירושין, שאלו דיינים, רוב הגירושין על מה זה? כבוד. אין איזה משהו מיוחד. למה התגרשת? כבוד הרב, עדיף שאני לא אדבר. למה? כבוד הרב, עדיף שאני לא אדבר. דבר! עדיף שלא. תגיד, מה היה? מה היה? מה לא היה? עזוב, לא שאלתי מה לא היה. מה היה? הו-הו, הו-הו. כן, מה זה הו-הו? אומר, כבוד הרב, אתה מכיר את ושתי? אתה מכיר את זרש? שתיהם ביחד? בכף באוזניים אחת. ואשתי ריקה. בכף באוזניים השנייה, לוקחת אותה. כן, אבל עדיין לא אמרת מה היא עשתה. מה היא עשתה? מה היא לא עשתה? גיד, אין לו משהו. זה אגו וכבוד. שאלו, דה, למה התגרשת? זה נבוכדנצר, סלחירי ובוזר אדן, אבו מאזן ובן לדן, לא מגיעים אליו. כן, אבל מה הוא עשה? מה הוא עשה? מה הוא לא עשה? זה הכל אגו וכבוד. חוץ ממקרים נדירים, כן, שיש אלימות, אלכוהול, סמים, אינטרנט, זה משהו אחר. אבל המקרים הפשוטים, אתה רואה, אנשים רגיל. מה גרה? למה התגרשת? גאווה, אגו וכבוד. לרבנו, תלך, אני בא, עד הסוף, עד הסוף, הולכים, ביי, נגמר. רבותיי, כבוד זה דבר גדול. תן לבן אדם את הכבוד שלו. אדם הראשון, יודע שאפרון עכשיו עושה החתלה, ראש העיר, הוא נעמד, הגיע מצד העירייה, הביאו שוטרים, ושמו מחסומים. אפרון בא לתת הנאום שלו, פתאום מגיע לעיר, אברהם, בוא נגע, למה לא את כל ההצגה? למה? תראו לעצמם עכשיו עושים הכתרה לרב, בואו נדבר במושגים שלנו. עושים הכתרה לרב, רב צעיר, בעזרת השם יתברך. שם בן זכאי, מביאים איזה... בואו, יש איזה אברך פה בשם בן זכאי, שהוא אחד האברכים כאן בכולל, ועכשיו רוצים למנות אותו רב באיזה מושב כאן. כל מושב בן זכאי באים, כי זה אחד ממושב בן זכאי, אחד האברכים פה, ובאים ועושים לו שמחה גדולה במושב שהוא בני הרב, פתאום מי מגיע להערה? רב חיים קניאבסקי. מישהו מתייחס לרח על הרב הצעיר? לא, למה? הגיע גדול הדור, רב חיים קניאבסקי. אדם הראשון, אברהם אבינו, למה הוא עשה את זה? מה, אתה יודע שאפרון רוצה את הגאווה? תן לו, תן לבן אדם ליהנות, למה עשית את זה? איי, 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 רבו ישראל. שאלה חזקה, שהוא פשט. שהוא פשט אדיר. אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא שבכלל אפרון לא היה ראש העיר. הוא היה בדבכט. נבך, בדבכט בפרסית. נבך ביידיש. אבל, בעברית. טמבל, זה נשמע יותר ישיבתי. למה מינו אותו את ראש העיר? כי אברהם היה צריך את החלקת קבר ששם הוא היה אחראי על האפרון. אמרו, האומה שם, בני חטא, לא מתאים שאברהם אבינו, הקדוש והטהור, והמלך הגדול הזה, שידבר עם איזה אחד נבך. אנחנו נרים אותו בתפקיד, ונעלה אותו ברמה, שאז יהיה מה לדבר, אז יהיה מי לדבר. חילה שאני מפריע. אז יהיה מי לדבר. עוד דם, עוד דם. נראה לי אתם חבר'ה, עליתם לאיזה ללאלנד. יש פה חבר'ה, הם מטייסים בתחן הדלק. אברהם אבינו, מה שאלנו? למה אתה הורס לו את העניינים? תן לו את ההכתרה. מה התשובה? איזה הכתרה, על מה אתה מדבר? מי הכתיר את ההבל הזה? זה חונדול. אבל בגלל שאברהם היה צריך אותו בגלל הקבר, ולא נעים שאברהם ידבר עם איזה אחד סתם טיפש. לכן הפכו אותו למעמד של ראש העיר, שאז יהיה אפשר לדבר עם אברהם אבינו. אבל זה לא נגמר. זה בורד יפה, אבל זה לא נגמר. לפי מגיע בן אדם חרדי לאיזה פרופסור, והפרופסור יושב עם התיק, יש להם תיק. דרך אגב, אין שום דבר בתיק, כן? זה נטו של אין כלום, תבדוק, אין שום דבר, סתם. יש לו קלפים של רבנים, אין לו כלום. ואתה ניגש, ובפרט אדם שהוא חרדי, יש לו כמין, וואו, כי אתה יודע, כל התקשורת על החרדים, חרדים, חרדים. אז יש כמין איזה, מי שאין לו ביטחון בהשם יתברך, ומי שאין לו ביטחון עצמי, אני למשל מבסוט שמדברים על החרדים, אני מרגיש סלב. איפה שהם הלך, וואו, חרדי, זה כיף זה. פרש שאתה מגיע להרצאות, או להזכרות, אתה יודע, שאנשים באים בעל כוחם, לא באים בשבילך, באים בגלל הנפטר. ואז אתה בא, אני חולה על זה. מי זה, תראה, זה הדוסים. שנגמר הגל הראשון, אחד באשקולן אמר לי, תגיד לי רבנו, כפרה עליך, למה הבאתם את הנגיף? לא התרגשתי, אמרתי לו, במיוחד בשבילך הנשמה, בוא קבל חיבוק, בוא, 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 הוא ברח עם הבטן, הבטן ברגליים, היה לו בטן בין הרגליים, רץ!
עם הבטן, הורד לבן שלו, קופצת ככה. במיוחד, ספיישל פור יו, אחי. אמרתי לכם, התקשורת טוענת שמצאו את החרדי שהדביק את האטלף. ואתה יודע, הסתה, הסתה, הסתה. והיום, בתקשורת, אני חושב לא שומע, כן? כי את הרבנים האלה, בטעות, עליתי למונית. הוא הדליק, אמרתי אותך בו, הוא לא רצה, לא רציתי להריב איתו, אז שמעתי. אבל באמת אני לא שומע תקשורת. יש את החרדים לא צריכים לטלפון הכשר. יש צינטוקים, שומע את זה בשנייה. כל החילונים היום צועקים, תפסיקו לסמוך על ראש הממשלה ושר החינוך. קחו יוזמה כמו החרדים, פתחו את העניינים. אתם יודעים, בהתחלה ביבי הרגיע לרב חיים גניבסקי. אמר לו, אדוני הרב, אזרחי ישראל, אליך נשואים. אנא, ונשמרתם. אמר חיים, בועה. אמר לו, מה זה בועה? אמר לו, בא בועה, בועה, סע. סע, סע. תראה, יש מגיפה, רב חיים טוען שזה לא מגיפה דרך אגב, בגמרא כתוב שרק 500 שחס וחלילה מתים ביום, בשלושה ימים. זה יש בסכנה, יש בו וירוס מסוכן שצריכים להישמר, אבל זה לא נקרא בגדר מגיפה. אז הוא אמר לו, רב חיים, אמר לו, אדוני, זה מסוכן. אמר לו, תוירו מגנר מצלה. רב חיים נתן הוראה, מצפצף על כולה, פתחו את הכל. ופתחו, אני גר בבני ברק. בבני ברק, אתה יודע, החילוני שמגיע לבני ברק, הוא מסתכל. קודם כל, איך אפשר בבני ברק לשמור 2 מטר? בואו תגידו לי. בבתים אין 2 מטר. איך אפשר? ודרך אגב, בבני ברק, מה זה ירוקה? עוד מעט בני ברק עוברת כאילו להיות כבר גרס, כאילו מה זה ירוק, כן? עושים את העלי ירוק, את זה של ה... זה. בבני ברק, כולה כבר נתבר, זהו, נגמר. זה חיסון העדר. בבני ברק, שמע לרב חיים קניבסקי, פתחו את תלמודי תורה, ורב חיים אמר, בעזרת השם יתברך, לא ינסקו. ומי למחרת, לא ינסקו, חרבה ודרבה. כל יום שוטרים מגיעים, תוך 25,000, 30,000, 15,000, 10,000, 500, 500 אלה שנמצאים, המורה הזה. אתם צריכים לשמוע איך התלמידים שרים, השוטרים מגיעים והתלמידים שרים להם, יבונים, יבונים, נקבצו אולי, עכשיו לא מבינים מה, מי זה יבונים, מי זה יבונים? והוא סיטרס, יבונים, מי זה יבונים? ושרים, והמנהל אומר, רבותיי, יש פה קנס, מה בעדיפים? השוטר אמר למנהל של תלמוד תורה אחד, יש גיליון שנקרא גיליון במה, אז הוא התראיין בגיליון הזה, המנהל תלמוד תורה, אומר, אמר לי השוטר, תראה, אני מאוד אוהב תורה, אני לא רוצה לתת קנס למי שלומד, אם אתה משרת כל התלמידים עכשיו הביתה, אין קנס. אז הבאסה הזה, רבותיי, השוטר אומר, נלך הביתה, מה עדיף? קנס או תוירה? תוירה! אתה רואה את השוטר? לא מבין איפה נמצא. מה זה, אני בגן עדן, מה קורה כאן, ריבונו של עולם? מה יש כאן, ריבונו של עולם? ודיברו כולם, שרב חיים הבטיח שאף אחד לא ינזק, איזה חובות חביבי. אתה יודע, כל מוסדות חרדים, 30,000 שקל נופל למוסדות. כי הכל עובד על סמוך, על סמוך, על סמוך, על סמוך. בדרך כלל אצל החרדים מי שעובד גננת או עובדת מורה או מורה, הם מורידים לך את כל המעשרות חומש. כאילו המוסד דואג שדורית, פטרים אותך שלא יהיה ותק, שלא ידאג, הכל יש עם שמיים. המשכורות עובדים בסמוך על סמוך. רבותיי, שימו לב טוב, וקיבלו דוחות חבל הזמן, קיבלו דוחות, והמשיכו. שבוע התברר שכל הדוחות האלה, איך אמר, אפשר לעשות מהם תיירה, קבלת שבת, לא היה בחקיקה. זה פדיחה שלנו, ואנחנו נגבה את הפדיחה הזו. זה לא ייתכן, שצפצפו. שאלו את החרדים, מה עם תוכנית הרמזור של גמזו? איפה אתם ברמזור? אמרו, אנחנו בינתיים מצפצפים ברמזור. והיום החילונים צועקים, החרדים אכפת להם החינוך. אצלם, זה היה פרוטוקול, זה היה מלל. אצלם יום בלי תורה זה יום אבוד. היה איזה שמאלני אחד שהוא כתב באיזה עיתון, הוא כתב, הוא אומר, אצלם יום בלי תורה זה כביכול בגדר חבל שקמת באותו היום. הם צריכים ללמוד מהם, יש להם ערכים. הוא אומר, אני חשבתי שאני אבא של השנה.
ואני רואה את הילד שלי נמכר לזום, הכוונה, מסכן 15 שעות בזום של העבודות, שולחים לו בבית ספר. מה, רוצים לגדל? הוא אומר, עוד מעט יהיה מותג. למטומטם יקראו לו, זה מהדור של הקורונה. מישהו סיפר לי שברשת הריצו תמונה שרואים שם איזה אנשים בני 70, ואז כתוב למעלה, חזרנו ללימודים, כיתה ד' של הקורונה, אנשים בני 70. חזרנו ללימודים! זה נקרא רב חיים קניבסקי מצפצף. הוא לא סופר, כל העולם מדבר עליו. קוראים לו המדביק הלאומי. אפרה לפומיו. הוא יושב לומד, צורים איזה רב חיים. אצלי הכל בסדר. נני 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 נני, איזה שיר של ויז'ניץ. נני נני נני. יושב לומד, והוא הבטיח שהוא לא יקרה שום דבר. הנה. רבותיי, מי שיש לו את הגאוות יחידה הזאת, יאמר כשאלו, אלו, מה, תורה זה לא חיוני? מה, תלמוד תורה זה לא חיוני? תרגיל צבאי, שאומר לך הרמטכ"ל, שאלף ידבקו, ודאי, אבל אין מה לעשות, זה חיוני. רגע, תרגיל צבאי זה חיוני, תרגיל. מה, וזה באמת חשוב, מה, תורה זה לא חיוני? כי טוב לי יום אחד בחצריך מאלף. זה חיוני הכי חיוני שבעולם, אפילו טראמפ מבין את זה. אבל נתנו לנו הרגשה, לא חושב, אנחנו קיבלנו הדרכה טובה, אבל יש הרבה חרדים והרבה דתיים שזה כיפה על הראש, שהוא עומד מול איזה דוקטור או איזה רופא, אז הוא... שאולי, מה דייך? מה אתה פה עובדה? מה אתה מתרגש? לא, תשמע, הוא למד. אבל גם אתה לומד. כן, לא, הוא רופא, הוא דוקטור. הוא פרופסור. אמרתי לכם, הייתי פעם בבית תל השומר. אז בטעות אמרתי שהיה שלא היה לילדים, 3 שנים. אז ניגשתי לזה אחד שהוא פרופסור, אמרתי לו דוקטור, אומר לי לא דוקטור, פרופסור. הפקיעה עליך. זה כמו שתבוא לרב ודרב, לא רב, הרב הגאון. רבותיי, אתה בא לרופא, אתה יודע, הרופא, הוא למד רפואה, 14 שנה, 7 שנים רפואה ו7 שנים משטוף ידיים. הם עושים באמת עבודה טובה. בא לעורך דין, תשמע, עורך דין מעניבה, מעניבה עד פה מתוכה. הוא מדבר בטלפון. שב. שב. ואז מתחיל הרופא לדבר איתך על מילים שלום ובכוונה. תראה, הילד שלך סובל בבעיה ריאלית, בינדי, אינטגרלית. הוא סובל מדקדקת. בתוך הקרקפת, שיש לו בעיה של הברנוש של המשנקת, ולמעשה באופן סטרילי, זה לא גרילי ולא גרילי, והוא אומר לו, סליחה דוקטור, מה אתה מתכוון? תן לי לסיים. אז תראה, זה ילד שלך סובל לי בעיה אינדיבידואלית, ריאלית, בינדית, דוקטור, מה אתה מתכוון? תן לי לסיים את דבריי. אז הבן שלך סובל מדברים חרדתיים וקשיים, תן לי לסיים. טוב, עכשיו תדבר. עובריך לא יפרר. לא דוקטור, תראה, הבן שלי הוא אילוי, והוא לומד בישיבה ועושה חבורס ושמוסים ובלומדס. אמר לרופא, מה זה? תן לי לסיים. והוא אילוי ושפיצניק, והוא נכנס פשוט למשבר, והמשבר הזה גרם לו כזה לחלישוס הדס, מה שנקרא בסה. דוקטור אמר, אדוני, מה אתה מדבר? תן לי לסיים. באותה מטבע, אחי, דבר איתו בארמית. תן לך קטע קטן ממתי? ברי אזיל לבית ספריה והביא גמריה ולא הרגיש אותו בגרוניה, ולך הלב ולא מרגיש בגרוניה והגיעו אשתו אולייה והגזמיה ברגליה. אמר לו, מה? תן לי לסיים. רבוי, זה מטבע הדברים, אדם שמגיע לרופא או לאיזה דוקטור, פרופסור, עורך דין, אז הוא מרגיש וואו, אבל מה האמת? האמת שאם אתה לומד תורה, הוא בדבחת, הוא בעל עבירות, הוא מחלל שבת. הוא מחלל שבת, הוא עובר על כריתות ואיסורים וסקילה. הבן אדם הזה אפס, הוא חייב מיטה בכלל. הוא בכלל לא חי! אתה יודע למה הרימו אותו בכלל להיות רופא? כי אתה, אדם ירא שמיים, צריך להגיע פעם לרופא. ולא מדהים שאדם ירא שמיים ידבר עם איזה סתם כלומניק לגבי הרפואה, לכן הרימו אותו בדרגה, שאתה לא יכול לדבר איתו. אתה בחסת מולך הזה, חבר'ה. אתה הבנת את זה?
הרופא קיבל תואר רופא, שהאברך או מי שלומד בערב יכול לדבר איתו, כי אינו מכבודו של מי שלומד שידבר איתו איזה אחד סתם נבח לגבי רפואה או לגבי עורכי דין וכל הזה. לכן הרימו אותם בדרגה שאתה תוכל לקבל. חי וראי, ואת כל זה, כל זה ביום שבת. אני פיתחתי את זה, זה היה בקצרה, זה היה שתי דקה וחצי, אבל זה היה מקצוע לפתח. בסדר? חי וראי, אני ממשיך הלאה. אפרון אמר הרבה וקיים מעט. הפסיד. הפסיד. אני חוזר אלינו. שאלנו שתי שאלות. שאלה ראשונה, ויאתר ויאתר. שאלה שנייה, למה לא ולא לה? צדיק בן צדיק ולא צדיק בן רשע? הרי עד רבה, בעלי תשובה זו עוצמה אדירה. שמעו טוב חברי את התשובה שאני אומר לכם כעת. אבל לפני כן הקדמה קצרה. הקדמה קצרה. לפני שאני מתחיל את השיעור. שימו לב טוב. שימו לב. הגוי הזה שהגיע לבית המדרש וראה את רב חיים וולוז'ין, שאלו אותו, מה אתה רואה? אמר, כולם מתפעלים. והוא שם נראה לא נורמלי. הוא נראה מדבר עם מישהו. פה אני רוצה את בקטע. היה פעם איזה בעל תשובה אחד, שחזר בתשובה. חזר בתשובה, ונכנס לישיבה של חוזרים בתשובה, ברסלב. גם חוזרים בתשובה וגם ברסלב. כאילו מה שנקרא, אורות כפולים. הרי בעלי תשובה הם באורות, חבל על הזמן. סיפרתי לכם, הייתי במשיבה של בעלי תשובה. אני שומע, לא סרוטים, לא סרוטים, הם באורות, באורות גבוהים. הם לא סרוטים בכלל, הם חכמים מאוד. לא, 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 חסוכר, תלוי איזה ישיבה, אבל יש ישיבות, רוחיים, חני ישראל, צדיקים, אבל חסתי לאיזה ישיבה אחת. אתה שומע אחד ובלחבו שלו, בוא נביא אמא שלי, הרמב״ם הזה, איזה גבר, איך יצא על רשי, הכי... לא רואה בעיניים לשם, לא רואה בעיניים, הפני המשוע הזה גם גבר, כל קושיה של התוספות יושב. היום הם בני תורה, הם כבר אברכים חלק מהם. אבל, בעלי תשובה, וברסלב, וואו, באורות. אז היה אחד בעל תשובה, שלח ישיבה של ברסלב. ואתם יודעים, כל התפילות אצל הברסלב, תפילות באורות, בכיסופים, בגעגועים. והנה, אחרי שנתיים, שנמצא בישיבה של הבעלי תשובה, עשו לו שידוך. בוא לרב, בוא לכבוד רב. מה זה השידוך הזה בדיוק? משמע, מביאים שטחן. שטחן עושה העתק הדבק. ויאללה. סיפרתי לכם על ידי אחד שהגיע לפגישה. הגיע לפגישה, היא הייתה הייטק. שואלת הבחור, במה כבוד הוא עוסק? הוא אומר לה, אני מוכר פלאפל. אומרת לו, מה? אני הייטק, את הפלאפל. אומר לה, גברת, אל תזלזלי בקדושת הסביך. זכות להתחיל לתגן בעדך, בעד ביתך. אומרת לו, אל תיפגע, אתה יודע, אני הייטק, אתה פלאפל. אבל מי חיבר בינינו? אמר לה, נראה לי, אני מבין את הקטע. השטחן ראה את השם של הבסטה שלי, קוראים לזה פלאפל טייק. אז הוא ראה הייטק, פלאפל טייק, עשה טק אנד בייק, והעיקר הצ'ייק, ויאללה טק טייק. ולכן התכנסנו כאן היום. היא אומרת לו, תשמע, אתה בחור נחמד. האמת, אתה נחמד. אותי עברת, אני רוצה אותך. אבל... אבא שלי יש בעיה, אבא שלי רוצה איזה אחד מחונן, הוא רוצה איזה מקצוע שהוא אוהב. מה הבעיה? איזה מקצוע אבא שלך אוהב? היא אומרת לה, אבא שלי מאוד אוהב את המקצוע רוקח. רוקח. הוא חושב שזה מקצוע יפה, שיודעים את כל התרופות. מה הבעיה? תגידי שאני רוקח. תשאל אותי בבורד מה, אני אגיד לי רוקח. אומרת לו, יאללה, הולך. מגיע הבורד, שואל אותו, במה כמו דור עוסק? אני יש לי וגם היה לי יורצה את ה-30 עכשיו שיהיה לכבוד נשמתו מסכת חגיגה. הוא עוסק בגויאבות, מישמש, ירקות, פירות, מצווה ארץ ישראל. איזה רב היה שם, רב שלא נותן ידיים. ידע להמשיך הלאה, אוכל בלי נותן ידיים. תמשיך הלאה, ובא לחתונה מעורבת, תמשיך הלאה. יש לי כמה קושיות על המסכת הזאת. בהזדמנות אבל. טוב. אז הוא, במה כבודו עוסק? אמר לו, אני. אמר לו, רוקח. אני רוקח. או, רוקח. חלום חיי, איפה? מכבי אומר לו, בהפועל. אמר לו, מה, להפועל יש קופה? אמר לו, הם עושים רוטציה, מכבי.
אבא אכל את זה. כנראה שגם אבא צריך כמה כדורים מהבית מרקחת. בלה. עבר אותו יפה, רבותיי, עבר אותו יפה. עבר אותו יפה. יש לכם אינטליגנציה, יש מקומות שלא מבינים שאני אומר את הקטע, שכנראה שאבא צריך כמה כדורים, לא מבינים, כאילו, מה זה כאילו? זה מה שזה אחד שצוחק, לא מבינים, מה אתה צוחק, כאילו? בקיצור, שימו לב טוב. יש בדיחות שצריך, כשהקהל יהיה לו קצת רמה, כן? יהיה לו רקע. למשל, היה איזו אישה אחת שאלה את בעלה, תגיד לי, דוד, תגיד האמת. השמנתי בקורונה? אמר לה, תמיד היית שמנה, יא בטטה. ואז כתבו בעיתון שהוא נפטר מקורונה. הבנו לה. זה עם ידע, כן? כל דבר אמרים קורונה, אז אני שותן שאתה לבדיחה. שירה לה. היה נגיף בגרזן, או שזרקו אותו בחלון ובדיוק נדבק באלקוג'ל. קיצור, נמשיך הלאה. שימו לב. רוקח, מכבי, וואו, תודה רבה, אולי, השם, איזה יופי, חבל על הזמן. רבותיי, עבור אותו עבר, אבל שבוע לפני החתונה, קרתה פדיחה לא נעימה. נחשפה וגם קלטה נפשו של החם היקר במנת פלאפל. ויישא ברחוב העיר, ויישא עיניו היער שלד גדול, פלאפל טייק. והיום הרחם בליבו הברנה והראה הפלאפל הטוב הזה בלבנון, אולי הפרקנו, הקרנפנו, או את עמנו. וירא החתן כי רכבו של חמיב מתקרב, ויום החתן בליבו, אכלנו את הדוד. אבל דודים ישראלים, זה קומבינות. ישראלים זה הכל קומבינות, אחי. אצל הישראלים הכל קומבינות. מסתדרים. היה פעם איזה ראש העיר חרדי, רצה להרים איזה גשר. אז הוא קרא לערבי, כמה היה לה גשר? אמר לו, מיליון דולר. אמר לו, מיליון דולר? אמר לו, כן. שליש עבודה, שליש בועלים, פועלים כאילו, ושליש רווח. אמר לו, טוב, אני אצליח את תשובה, אני אשאל את הרוסי. קרא לרוסי, אתם יודעים, רוסים שקוראים לו, הוא בא ישר לעבוד. ישר הוא מגיע. ישר מגיע לעבוד. איפה אני בונה? איפה אני בנה? מי אמר שאתה בנה? אני בנה! איפה אתה בנה? מי אמר שאתה בנה? איפה אני? אני מדבר אותך, איפה אני בנה? הלו, מדברים? כן, בבקשה. מה רוצה לדעת? כמה היה לו? אומר, 2 מיליון דולר. איך? שליש עבודה, רבותה. שליש פועלים, ואיגור, סשה, יבגני, סרגי, לא זכור, חיות. ושליש רווח. אמר, טוב, תן לי לשאול את הישראלי ואני חוזר אליך. ואז הישראלי מגיע בשעה איחור. כרגיל, שעה איחור. איפה היית? קבענו ב8. אמרנו בסביבות. מסתובב. הוא בא אחרי בטלפון, סגור, אין לי פעני, יש פה איזה פגישה, גם אין לי זמן על הפגישה הזאת ולא, אבל באתי, נותן לבן אדם הרגשה שהוא אפס. כן אחי, מה אני יכול לעזור שם? שואל אותו הראש העיר, כמה יעלה לי? לא עושה כאלה עבודות, לא. זה 3 מיליון דולר. אמר לו, 3 איך? אמר לו, 1 מיליון דולר לי אחי. 1 מיליון דולר לאדוני ראש העיר. ובמיליון דולר להביא את הערבי שיסגור את העסקה. אמר לו, סוף סוף שומעים פה היגיון. סוף סוף שומע תוכנית עבודה. עבודה, פועלים, רווח, מה זה שטויות האלה? שומעים כאן היגיון. יאללה, קדימה, זה ישראלים. יודעים לעבוד, חביבי. יודעים לעבוד. הייתה איזה אישה אחת שאלה את בעלה, תגידי, איפה היינו בשנה שעברה, בית מלון? אמר, לא יודע. לא, איפה היינו? רגע, נבדוק במגבות. בודקים את המגבות, רואים, אחי. טוב, עבודה, שימו לב טוב. הוא מתקרב לפלאפל, לא נעים עכשיו, ריבונו של עולם, אומר, יבוי, אכלתי אותה עכשיו, מה אני אעשה עכשיו בקלות שאני מוכר פלאפל, אבל אתם יודעים, ישראלים שלהם רעיונות, מה עשה? לקח מלא כדורים, טק, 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 שמו לדלבק. מה בטוח הוא לא יראה אותי, זהו. הוא מגיע, שם פלאפל אחי, אומר לו, בטח, עשה לו איזה קול של גוזל חולה עם בעיות רגשיות, בטח. שם לו בפיתה 2 כדורים. מה עוד הוא צועק לו, אתה יודע מה? לא בא לי עם לחם, שים לי 40 כדורים. הוא אומר לו, בחורה, זה לא בריא. צועק לו, מה, נהיית רוקח? אתה נגיד לו כן, על פי מה שסוכם, אין מה לעשות, אבל תראו מה זה ישראלי. הוא מוריד את הכדורים, טק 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 טק, מתחילים להוריד, פתאום רואים את החתן, אומר לו, חתני היקר, I can't believe, אני לא מאמין. מה אתה עושה כאן, אתה לא רוקח? אומר לו, כן, כן, אני רוקח, שים לב, 3 כדורים אתה לוקח בבוקר. 3 כדורים בערב. ושים לב, את הכדורים עם עגבנייה, עשיתי לך פה גם עגבנייה. אסור לך לראות את הכדור הזה לבד, צריך לך פה גם איזה חציל, אחי. זה הכל פלאפל אלטרנטיבי של הקופה. יודעים להסתדר, יודעים להסתדר. בקיצור, אני חוזר לבעל תשובה, רבותיי. נכנס לבעל תשובה, זה ישיבה של ברסלב, איזה אורות, חביבי, איזה אורות. ויום אחד קראו לו לבני ברק.
לשידוך, הוא בא לשידוך, מגיע בשידוך, הוא היה בחורה עם שפם, אומר לו, אני לא בקטע שלי, לא בחילה, לא אשם לשמור אותך, אני היו לי זה בעבר, אני הייתי דוגמן, והייתי מדגמן לדוגלי, כן, היה מדגמן אוכל של כלבים, וקיצור, אני בחילה, וזה, כן, בחילה, לא נעים לי, ספר לך איפה הייתי, איפה הייתי, וואה, לא מדברים, וואה, טוב, לא יסתדר. הוא אומר לו, תגידי כפרה עלייך שם ישמור אותך. יש פה ערבית שם ישמור אותך כפרה עלייך? היא אומרת לו, כן, יש איצקוביץ'. אמר לי, שמעתי על זה. שמעתי שזה מקום יפה, שיש שם פעילה בריאה, שבברז אין מים ובמגבת יש מים. נראה את איצקוביץ'. עכשיו פתחו את זה דרך אגב. זה היה סגור, פתחו אותו עכשיו. המשטרה באה לסגור כמה חסידים ישבו עליהם והמשטרה הלכה. כאילו הלכה לגמרי, כאילו לא הצליחה ללכת, כאילו הלכה וזה, ישבו, לא. חסידים לא עשו מה ביצופי. לשבת, לקום, לשבת, לקום, לשבת ואין כלום, זהו. אה? כן, זה הגעי איצקוביץ, כן, איצקוביץ, כן. אמרו שגם אם יהיה כנס, שקופה אחת באיצקוביץ, מחפה 8 כנסות. קופה רגילה, שקל ביום, יש שם אלפים, כן? ביבי אמר שאנחנו יש לנו תוכנית מיוחדת לאיצקוביץ', אנחנו עובדים על זה. תוכנית מיוחדת, איך לפתור את הבעיה של איצקוביץ'. טוב, שימו לב. מגיע לאיצקוביץ' הבעל שבא, עכשיו הוא רגיל לתפילות, אש! פתאום בא לאיצקוביץ', רואה איזה אברך ככה. מיירי, מיירי! אומר, יא ברוי, יא צ'יצ'ו, הוא שם את הכובע כאן, בטח הוא רוצה אוויר לפני התפילה. יא ברוי, יא בטח איזה תפילה עומד להרביץ בו, יא רני, יא צ'יצ'ו, יא שאווה. ואז אברך מתחיל, והוא רכו... אומר לו, הלו, הלו, אבדח! אבדח! אומר, כנראה הוא מכין את עצמו לבורכו, בטח איזה בורכו יהיה פה. ברוך הוא ידם מוינוי, ים וירוך, כמו בית אלמין. ברוך המוינוי, וירוך, וילם בורל. ואשכנזים זה כאילו כל מה שזאת. הללויה, הללויה. הללויה, הללויה. הללויה, הללויה. ויברך דוד, השתעה בחשים. זה הכל, זה לא כמו אצל הספרדים. ספרדים, עד שלא יוצא לו הגרון, הוא לא... הצורי והציפורן, חלבנה... הלו, אחי, אהרון הכהן הקריב את הקורבן, אחי. אשכנזים, תקדק. הרוי ישראל. בקיצור, ואז הוא אומר, מה זה, הכל בשקט. הוא אומר, מה, למה הוא לא מדבר? מה, אולי הוא עושה הכנה לברכות קריאת שמע? פתאום שומע, מעריב ערבים. הוא אומר, איך הגעת למעריב ערבים, אחי? רגע, מה נסגר? הוא אומר, בטח אהבת עולם, הוא סך על אהבת עולם, זה של התורה, ונשמח, ונעלות, אצלנו בישיבה מנגנים את זה, וכולי, ככה הוא אומר. תוך כדי, אוהב עמו ישראל. הוא אומר, בטח הקריאה שמה הולך להיות פה, הבנתי את הקטע, הבנתי, הם עושים כאילו הטעיה לסדן שילך, ואז הקריאה שמה, אחי, בשביל, שמה ישראל, אוי נוי, אלוקיינו. ואז, אתם יודעים, קריאה שמה של אשכנזים, הכל שקט. והוא מחכה לה, ואהבת, הוא מחכה. והוא שומע שקט, שקט, הוא אומר, יא אבא. הוא אומר, יא אבו, יא מה, הולך כאן איזה שאגה עומד לתת, הנה, הנה, תראה, הוא זז, הוא זז. הוא זז, בטח איזה, ואהבת, הוא הכין את עצמו, קשר את הגרטל לטוב, הוא אומר, אני עומד לאו פה עכשיו, אחי. שם אלוקיכם, אמת. התחיל כלל את כל העולם ואשתו. כלל את כל העולם, שיצא החוצה שלא דנו. איך זה התפלים, בני תורה אברכים? אומר, מסכנים, תינוקות שנשבו. היי, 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 רבו יסי, תשמעו אותו, מה אני אספר לכם עכשיו? בעל תשובה, קל לו להתפלל בהתלהבות. אתם יודעים למה? כי הוא בא מהעולם הזה, איך הוא אומר, הייתי בסרט, אחי. הייתם פעם בסליחות של חרדים? ענינו, אבינו, ענינו, ענינו, ענינו. ענינו, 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 ענינו. צדיק, עברנו כבר לעננה, נעם, אחילה, עננה, ננה, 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 ויעבור אמוני אל בנהו, וואי, קרא, אמוני, אמוני. ת,
אתה רואה את החזן לבד בטבע, מתחנן שיגור. ירד המונאי, כולם בתוך הענן. מתחנן בבא ג'ונה, אל תשבית יוסף עמו שם, בבא, אל תשבית אותי פה לבד בטבע, רחמנא ליצלן. אין ביקוש. אין ביקוש. יש לזה, בזוכרי, אתה יודע, בזוכרי על משכבי, אדון ליבי ושם, כאילו עכשיו עושה רופא שיניים. עייפים, ארבע לפעות בוקר, אני פעם אחת אמרתי בוא נרגיש איך זה ארבע לפעות בוקר. קרבתי מהמיטה, במיטה הייתי יותר ערני. מדי פעם אתה מסתובב, פה אין. אומר לך איזה פר זירת, לחמון, התקלנו כבד אברהם, ריימו. הוא נפטר אחרי הסירות, הוא בן מאה. ריימו. לחמון, יבויה, תשחרר. לחמון, שם ישמו. בעלי תשובה, איזה אש. אני הייתי בחולון, בגל. אתה יודע איזה סליחות היינו עושים? יא, איזה סליחות היה שם, חביבי, איזה סליחות. אתה יודע, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, עבור. אתה יודע, אתה אומר, חבר'ה, תן לי אוויר, עבור, אין לי אוויר, עבור. ויעבור, אשר, ואחזר, ויקרא, המוני. איזה שעגות, ירבויה. בעל תשובה, קל לו להתפלל בהתלהבות, אתה יודע למה הוא היה בקטע, הוא אין לו את הרגל. חרדים ילדה, אתה יודע, זה בקטע שאתה, אתה יודע, הייתי בסרט, אח שלי. גדלנו על זה מהאדמה, נשמה. שנים, אבא שלי עושה תיקון חצות ונרדם. שנים, מה זה, אצלנו קבוע נץ. קבוע ישנים, קבוע. קם מוקדם. זה אחד אמר לחבר שלו, שמה אחי, אין כמו לקום מוקדם. אתה קם מוקדם, אתה מספיק המון. אז הוא אומר, אני למשל קמתי היום בחמש, הספקתי מאז לישון עוד חמש שעות. בעל תשובה קל לו, הוא אש, הוא בוער, הוא אש. למה? הוא היה בסרט, אחי, איך בעלי תשובה אומרים, אחי, לאן שאתה הולך, אני כבר חזרתי, כפרה עליך. מה שאתה לומד, אני כבר שכחתי. קל לבעל תשובה. רבקה, אמנם היא לא בעל התשובה, אבל את ההתלהבות בטח שיש לה. היא הייתה בבית של לבן הארמי, בבטואל. כל החברה האלה, רבותיי. היא הייתה בבית של לבן הארמי, היא הרגישה מה זה תומה. אז היא יוצאת מהתומה, איזה תפילות, איזה אורות, היא הרגישה. אבל יצחק, באיזה בית הוא גדל? בית חרדי. בית של מלאכים, הוא התרגל, מלאכים, הכנסת אורחים, האוהל שואב לבד. כוח הרגל פועל חזק. ובגלל שיש כוח הרגל, קשה להוציא תפילה בהתלהבות. אומר רב שמחה זיסל מקלם, ולכן הקדוש ברוך הוא שמע דווקא ליצחק, שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק, שמה, שהוא צריך הרבה יותר, נו, הרבה יותר מה? להתאמץ להוציא תפילה בהתלהבות, מאשר תפילת צדיק בן רשע, שהיא פשיטה שבא לתפילה בהתלהבות, כי הייתה הבית של רשעים. הוא הצליח לייצר אורות, חבריי. אז קיבלנו תשובה, שתי תשובות קיבלנו. מה זה לנו? ויתר ויתר? תשובה היא, למה התפילה שלו נהנתה? ויתר יצחק להשם לנוכח רבקה אשתו. כמו שהוא ראה את רבקה אשתו, כמו שאני רואה אותך, איך קוראים לך רבנו? רפאל, אני רואה אותך נכון? אתה מולי, נכון? ואתה רואה אותי, נכון? ככה יצחק ראה את השם יתברך. ויתר יצחק להשם, איך? לנוכח אשתו, כמו שהוא ראה את אשתו, ככה דיבר עם השם. ולכן ויתר להשם. הרבה אנשים מתפללים להשם, אבל לא מאמין באמת שהשם נמצא כאן, ושהשם יעזור לו, מתפלל. יצחק הרגיש כמו שרבקה פה נמצאת לידי, כרגע גם הקדוש ברוך הוא נמצא לידי. והקושיה השנייה, למה ליצחק ולא לרבקה? כי יצחק הצליח לייצר תפילה בהתלהבות. אני מסיים את דבריי, אני ממהר קצת הרבה. אבל לנו, זה נותן מסר גדול. אסור להפסיק את ההתלהבות. ועוד כל החיים שלנו, זה רצף אחד גדול, להרוויח. אסור לאבד התלהבות. כשאדם נכנס לגן... עייף, ערבית, כמו בית העלמין, מנחה, בית הקברות, שחרית, בכלל, הוא עדיין לפני תחיית המתים, עדיין בתערה.
תתחיל להזיז את עצמך. כי כשאתה רוצה לזוז, יש לך את זה. כשאשתך מדליקה אותך, כשאתה בח שמול עד, פתאום רואים, הוא עדינו העצני, פתאום נהיה אריה. שבעבודה מישהו מדליק אותך, יש... למה בתפילה אתה לא מדלק? למה לשיעור תורה אתה בקושי זז? למה? למה? וגם כשאתה מגיע, כשאתה זה... מה הרב דיבר? לא, דיבר יפה. שרבקי, אנחנו חוזרים בשיעור, אשתו, מה הרב דיבר? דיבר, מה דיבר? כפיים, אף באוויר, קופץ, לוקח, בא, מחליף כיסאות. חבל לך על הזמן. מה לא עשה? עשינו פרסים, בוחרים, חסידות, קבלה, זוהר. מה, דיבר? טוב, הוא אמר, אמר, אמר. טוב, תגיד משהו, משהו. לא, תגיד משהו שהוא אמר. הוא אומר, משהו שהוא אמר. כן. תגיד וורט. הוא אומר, וורט. בואי סי, חיות, חיות, חיות. ילד רואה איך אבא מתפלל, ילד רואה איך אבא לומד. יגיעו ימים, אחרי 120 של האדם, נראה בשמיים, מה זה שיעור תורה? מה זה מצווה? מה זה גמרא? מה זה הלכה? מה זה משנה? אדם יקפוץ, יקפוץ. ריבונו של עולם, אני רוצה להגיד לו, צדיק. נגמר הסיפור של אחי יקר. היה לך פה זמן לנצל, היה לך פה ביוקר, תראו ספרי המלאה, היה לך פה. יש לך כאן שפע, שפע. והיום בדור שלנו בפרט, רבנים מכל הסוגים. רבנים תקיפים, רבנים מצחיקים, רבנים פוסקים, רבנים עדינים, מדע, חקר ההלכה, המקרא על פי הטכנולוגיה, על פי הביולוגיה, על פי דיור, מה שאתה רוצה יש! יש שיעורים בפרסית, אתם יודעים? אני רק נתפעל ערבית, בבני ברק, שמעתי אחד מוסר שיעור פרסית, רבותיי, אתה נופל. מי זמול? הוא הסביר תהילים, לדוד, בבר חובי, אף שלום בנו, אמוני, מלאב וסולאי, אף שישית שמגיעים, גלו שתו, גופתה, אנחנו נדול דוד, הלך בו. וכולם שית, עולים שם פרסים ועולים חדשים, עם כיקוב הגרב ושפם, כאילו מרגילים פיגוע. הוא מסביר להם, בגלל שהוא, בה, בה, טוב, בה, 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 מושלה, בה, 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 בה. חובה, חובה, חיילי חובה, בא, בא. ומביאים להם, אתה יודע, ברכות. ראיתם פעם איך פרסים ברך? יש להם מנגינה יפה בברכות של עסקה. בואו לך את האמונה, אלו כאילו מלך העולם. בואו נפל, יאו, זה נכנס לזה, טוב, תאים את זה, תביא תחמל, פותח, אין תולה. בואו לך את האמונה, אלו כאילו מלך העולם, בואו נפל, יאו, יש לך בכל השפות, אחי. עכשיו, בכל השפות, בואי סבור, אני אקח את ההתלהבות הזאת. להתלהב, להתלהב בעבודת השם. היי, היי, תודה רבה לכל דקה של השם ידבר שנותנו כאן מזה העולם, כי הם מצוות, תורה, מעשים טובים. אנחנו המושרים האמיתיים, תראה את החילונים מסכנים. מתחיינים, למה? להוציא את הכלב 100 מטר מחוץ לבית. בוני בסגר, רקסי לא בסדר. הם מתחיינים לעשות ספורט בלי מסכה. מה זה מסכה? החרדים לא מבינים מה אתה אומר, לעשות ספורט בלי מסכה? מה ואמינה? מה? איזה ואמינה? תורה! תורה רגיל! תפילה! כל יום! מתנה! זה מתנה כל יום! שם יזכה את כולנו, להתקדש ולהתאר. מודי לומד לשמוח תמיד, להתלהב בקדושה ותורה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לצדקות ישראל, לפיכך רבה לב דורצות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ידל ויתקדש שם רבה, על מה דימן גירותי ויבליר מורדי ועצר וגנבי קרם משיחה, היכון ומכון וחי דחול ונישראל בעגלה ובעגלה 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 ובעגלה